מאיה? ככה מאיה? חופרים תעלות, ככה הטרקטור חופר תעלה. רגע. מאיה, איך חופרים תעלה? יכולה להראות לי? ככה. וואי, ככה חופרים תעלה? בדיוק. כן. ככה חופרים תעלה, בדיוק. דרך ארוכה. דרך ארוכה? כן. זה תעלה, אני חושב שישימו בצינור מים לא. בתעלה. חופרים תעלה כדי לשים בה משהו. בשביל מה חופרים תעלה? מה את רוצה לשים בה? צינור מים או כבל חשמל? תגידי לו, צינור נפט. תגידי לסבא, אני רוצה צינור נפט. האמת היא שהנפט גורם בצינורות באמת. תעשו ככה. מי בצע זיקוק בחיפה? תעשו ככה עם הידיים. בשביל מה יש לך טרקטור? למה לעבוד עם הידיים? בשביל מה יש טרקטור?